האורחת הבאה שלנו מרגשת אותי באופן מיוחד. בבלוג המתכונים שלה נתקלתי די מזמן, וכבר אז הבנתי שמדובר באישה מיוחדת. כשהתוועדתי לסיפור האישי שלה, הבנתי עד כמה האינטואיציה שלי הייתה מדויקת. גיליתי שהיא נולדה בצרפת למשפחה חילונית, וכבר בגיל 17 החליטה על דעת עצמה לעשות עלייה, שלפני שהגיעה לתחום הכתיבה והמתכונים, היא בכלל למדה מדעי המחשב ועבדה בהייטק, ושהסטאז' העיקרי שלה בבישול עשתה בבתי חב"ד בהודו, שם בילתה שנה מחייה. בשלב מסוים חזרה בתשובה, פתחה בלוג, וכיום המתכונים שלה מופיעים גם באתר הבית של ynet וגם בעיתון החרדי משפחה, ובעיקר כמובן בבלוג הפופולרי שלה, מה בלוגריה, שזוכה למאות אלפי כניסות. גילוי נאות, אני והיא כבר מתכתבות שנתיים בערך דרך המייל, ולמעשה היום זו הפעם הראשונה שאנחנו נפגשות פנים מול פנים. שלום לך מרילן איילון, וכיף לפגוש לך פנים מול פנים. גם אותך. באמת התרגשתי. גם אני מתרגשת מאוד. עכשיו תגידי לי את התרגום של השם של האתר שלך. מה בלוגריה זה על משקל פיצריה, גלידריה, מקום שיש בו אוכל טעים. אגב, את אומרת אוכל טעים, אז שלא יקנו הצופים, אבל זכיתי לטעום מאכל שהכנת והבאת לנו לאולפן. הבאתי לכם קובנה. אוי, זה היה טעים. שעות הצהריים, תיארתי לעצמי שכולם פה רעבים. אז בואי נלך ככה קצת לאחורה. בגיל 17 הודעת להורים שלך שאת עושה עלייה. מה עבר לך בראש? קודם כל, ההורים שלי הם ישראלים במקור. ואחד הדברים, במהלך ה-17 שנה שבהם הייתי בצרפת, אחד הדברים שחיכיתי לו כל הזמן, זה הטיולים שלנו בישראל. וואו. ותמיד רציתי לבוא לישראל. בבית ספר שבו למדתי, הייתה יום אחד פעילות מטעם עליית הנוער, ושם התוודענו בעצם לאפשרות של נוער עולה לישראל. ואני לקחתי את ההזדמנות הזו בשתי הידיים, מיליתי את כל התפסים, לא אמרתי כלום להורים שלי, וכשהגיע הזמן של החתימה, באתי הביתה, אמרתי, אמא, תחתמי. הסתכלה עליי, אמרה לי, אמא, את רוצה לעלות לישראל? אמרתי לה, כאילו, ברור, התפלאתי בכלל שהיא לא חשבה, כן, מי לא רוצה לעלות לישראל? אז אמרה, טוב, אז גם אני. ותוך חודש בעצם ארגנו את כל התפסים, וכל המשפחה חזרה. את עושה לי צמרמורת, ממש, זה מרגש. והרגעים האלה של השבוע האחרון שהיינו בבית ריק, כי כל הציוד בעצם נארז בקונטיינרים, והפרידה מהאנשים, את הרגעים האלה אני לא אשכח בחיים. אז אחרי שהגעת לארץ, התחלתי להתאקלם, לאיזה תחום לימודים פנית? כדי שלא יהיה לי יותר מדי מכשול עם השפה העברית, בחרתי ללכת ללמוד מדעי המחשב, שהרוב שם באנגלית. למדתי אלגוריתמיקה, פיזיקה, רובוטיקה, ובהמשך גם בזה הלכתי ללמוד. התעסקתי בעיקר בפיתוח תוכניות לימודיות בתחום הזה של אלגוריתמיקה. ובאיזשהו שלב כרטיס טיסה להודו? מה קרה מהסיפור של העלייה להודו? רציתי לטייל. ובסופו של דבר מצאת את עצמך בבתי חב"ד מבשלת. כן. ספרי לנו על זה. יום אחד יצאתי מהגסטהאוס בבוקר, וראיתי שלט שהיה רשום שם הערב, ארוחה חגיגית לכבוד ערב סוכות, כולם מוזמנים לבוא לבית חב"ד, והייתה שם כתובת. מה זאת אומרת לבוא לבית חב"ד בערב? עכשיו אני רוצה לבוא. בטח יש בישולים, עניינים. הלכתי לשם. שלתי שרבולים, קילפתי תפוחי אדמה, טיבלתי עופות, קלעתי חלות. זה היה החלק הכיפי בעיניי. היה לך ניסיון מוקדם או שזה היה הפעם הראשונה שלך ככה בבישול ואפייה? היה לי ניסיון רגיל כמו לכולם, אבל הייתה לי תשוקה לא רגילה להכין אוכל לאנשים. כן, זה מה שהכי משך את ליבי. להיכנס למטבחים וככה בהמשך, כל מקום שהגעתי אליו, בדקתי, יש אפשרות להשתלב במטבח. אז במקביל, באמת מה מצאת שם במטבחים של חב"ד? כי יודעת, זה ככה, כשאני מקשיבה לך מהצד, אני אומרת לעצמי, וואי, הייתה צריכה עד הודו כדי להכיר את היהדות. האפשרות לפגוש יהודים מכל העולם, ישראלים, שבסופו של דבר עם כל הטיולים והכיף וההרפתקאות, מה הם הכי רוצים? להיות ביחד, לשמוע את הקידוש, לבצוע את החלה, להגיד המוציא לחם מן הארץ, וכולם בלי יוצא מן הכלל, גם החילונים ביותר. ושם אגב נחשפת ליהדות באמת? לא, אף פעם לא הייתי רחוקה מהיהדות.
עשינו קידוש בבית, אבל לא שמרנו שבת. בואי נחזור עכשיו לבלוג שלך. כן. אז איך הגעת לפתוח בלוג? שהוא אגב, בלוג מושקע, יפהפה, תמונות, הכל פשוט מושלם. הפתעת אותי אגב שאת גם מצלמת את התמונות. למדת גם צילום עכשיו, תגידי. לא למדתי צילום, בעלי למד צילום בזמנו, והוא נתן לי כמה הנחיות, תיקן לי את האחיזה שלי, הסביר לי כמה דברים, וזה נתן לי אפשרות לשדרג את התמונות שלי. אז באמת בואי נחזור לבלוג שלך, באמת, איך הגעת לפתוח את הבלוג? זה התחיל בהתכתבות עם בת דוד שלי מצרפת, ונדי, שגדלנו כמו אחיות, וכשעליתי לארץ, באמת הדבר הכי קשה היה הפרידה שלי איתה, הפרידה ממנה, והתכתבנו, ושאלתי אותה, מה את עושה לשבת? הייתה כותבת לי, והיינו שולחות תמונות אחת לשנייה. ובאיזשהו שלב נהיה לי אלבום תמונות די גדול עם המון מאכלים מיוחדים, ויום אחד קיבלתי מכתב ממישהי שאמרה לי, טוב, תמונות, אבל איפה המתכונים? באותו יום אמרתי לעצמי, טוב, אז אני אפתח בלוג, כן. וגם תמונות וגם מתכונים. וואו, וככה התחיל הבלוג, שהתפתח לבלוג מצליח ביותר. ברוך השם. אגב, בספר שלך יש הרבה טיפים. אני יכולה ככה להגיד לך שאני זוכרת שקראתי את הפרק שפתרת את ההכנות לשבת, והרגשתי ממש חולשה בגוף. אמרתי, אני אפילו לא מתקרבת. אבל אז בעלי אמר לי, פשוט, את לא צריכה להיות כמוה, אבל תלמדי ממנה טיפים, וזה ככה נתן לי באמת להבין. אז בואי תני לנו גם כמה טיפים. אחד הטיפים החשובים, קודם כל, לנשום ובאמת להירגע. כן. לא קרה כלום, שבת אנחנו יודעים מתי היא מגיעה, היא לא נופלת פתאום. מה שאני מציעה זה קודם כל לרשום את התפריט. מה את הולכת להכין? כן, מה את הולכת להכין, ולסמן לך מה חשוב ומה פחות חשוב. מה חובה ומה לא חובה. ואז אם את רואה שאת לא מגיעה לדברים שהם לא חובה, לא נורא. קודם כל תטפלי בגרעין. אחר כך תחלקי לתתי משימות. לא צריך לשמור את כל הבישולים ליום שישי עם כל הלחץ. תסתכלי על המתכונים שלך. למשל, את רוצה להכין מטבוחה לשבת, אין שום סיבה להכין מטבוחה ביום שישי. את יכולה להכין אותה יום ראשון, תישמר מעולה במקרר. את רוצה להכין קובנה? תכיני את הבצק יום לפני כן. ואז למחרת את קמה, פשוט פותחת את הבצק ומגלגלת. את רוצה להכין סלמון בתנור, אבל את רוצה שיהיה טרי וטעים. אז את יכולה בהחלט לטבל אותו, לסדר אותו בתבנית, לחסות אותו במקרר, ולפני כניסת שבת להכניס אותו יוצא טרי וריח של דגים בכניסת שבת. וכן הלאה, פשוט להסתכל מתכון. סוף מעשה במחשבה תחילה. כן, בדיוק. בשלב מסוים את גם הוצאת את הספר, שבוע במטבח עם מרילין. כן. ספר מושקע, ספר יפהפה, גם טיפים, גם עצות, גם מתכונים. תספרי לי ככה בכמה מילים. בספר הזה באמת שבוע מאפיין. יש גם מאכלים בטעם של בית שמתאימים לאוכל שילדים יכולים להתחבר אליו. יש מתכונים שיותר מתאימים לשבתות וחגים. ויש פינה מיוחדת שקראתי לה מגשים של אהבה, שזה מאכלים שבעלי הכי אוהב לאכול ושאני הכי אוהבת להכין לו. בתחילת הנישואים, ערב אחד הכנתי פנקק לארוחת ערב, והריח של החמאה מתוקה, מטוגנת. בעלי בדיוק חזר מהעבודה, הוא מריח את הריח, נכנס הביתה, מסתכל, נכנס למטבח, והוא אומר לי, את יודעת, את הריח של הפנקק האלה מריחים מלמטה, ואני עולה במדרגות ואני אומר לעצמי, איזה כיף לשכנים שיש להם כזה אוכל טעים. ואני באה הביתה, ואני רואה שזה מהמטבח שלך, ואת יודעת מה? אני מרגיש שאני הגבר הכי מאושר בעולם. וואו. ואני באותו רגע הרגשתי הכי מאושרת בעולם. לא סתם חכמנו בגמרא אמרו שכל מה שאדם עושה, לעצמו הוא עושה. במיוחד בין בני זוג, שאחד הוא המראה של השני. אם תתנהגי לבעלך כמו מלך, הוא יעשה ממך מלכה, ואת זה אני למדתי באותו יום. וואו. איזה יפה, מקסים. כן. אז באמת הספר שלך מקסים, וגם בבלוג שלך הכל ככה בטבלות, הכל מסודר. כמו שאמרתי, אתם לא חייבים להיות מרילין, אבל אפשר לקחת טיפים. ווואו, מאוד התרגשתי לפגוש אותך. היה כיף. וניפגש בשבת, שתביא תעשי אוכל טעים. בעזרת השם. תודה רבה, מרילין. תודה לך.